שלום לכל הבנות האהובות שלי, כאן מונדה, אני ולוגרית ויוצרת תוכן מתחום הלייפסטייל ואימא לשניים. ברוכות הבאות לערוץ החדש שלי כאן ביוטיוב. אני הולכת ללמד אתכן כאן הרבה תוכן, הרבה טיפים על איך לגדול בסושיאל, איך לנהל אסטרטגיית תוכן נכונה. אז תישארו איתי בערוץ, תלחצו על הסאבסקרייב ובואו נתחיל. היום אנחנו הולכות לדבר על בעצם איך להפוך למשפיענית בשנת 2023. בנות, אני יודעת איך זה מרגיש. אתן אולי כבר באינסטגרם, אולי אפילו כבר בניתן קהילה, אתן מעלות תכנים, אתן אוהבות ליצור, אבל אתן הרבה פעמים שואלות את עצמכם, איך אני עושה מזה מקצוע? איך אני באמת מרוויחה מזה כסף? איך אני הופכת את זה למשרה המלאה שלי? אני יודעת על עצמי שהרבה זמן התחבטתי בשאלות האלה, ובאמת ניסיתי למצוא את הנישה שלי, את הקול שלי, את מה שמייחד אותי ברשת. זה מאוד מאוד קשה, ואני יודעת, אני מכירה את הקושי הזה מקרוב. אני במשך הרבה הרבה שנים לא הבנתי מה אני עושה לא בסדר, ולמה אני לא מצליחה לגדול, ויותר מזה, למה אני לא מצליחה להפוך את התחביב שאני כל כך אוהבת למקצוע שלי? אוקיי, אז הדבר הראשון שהגעתי אליו זה קודם כל שינוי מיינדסט. בנות, זה החלק הכי חשוב. אם את רוצה להיות משפיענית, את חייבת לשנות את המיינדסט שלך. ומה זה אומר? זה אומר שהפסקתי להסתכל על עצמי כחובבנית. התחלתי להסתכל על עצמי כעסק. זה פאקינג עסק לכל דבר. אני עסק. אני לא מבזבזת את הזמן שלי בלעשות דברים בחינם. אני לא מבזבזת את הזמן שלי בלצרוך. אני לא צרכנית. אני מפיקה. אני יוצרת. זה להיות אשת עסקים לכל דבר. זה להבין שהזמן שלי והאנרגיה שלי שווים כסף. ואני לא הולכת לבזבז אותם על דברים שהם לא חשובים לי, שהם לא תורמים לי, שהם לא מרימים לי. לא, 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 בנות. לא. זה להגיד לעצמך, אני משפיענית, ככה, לעוף על עצמך, להודות בזה וללכת עם ההרגשה הזאת, אוקיי? זה לא עכשיו, אני ככה, אני אעשה אולי, אני אעלה את זה ואני אעלה... לא, אני פאקינג אינפלואנסר, אני משפיענית, יש לי קול, יש לי דעה, מה שיש לי להגיד הוא חשוב ואנשים רוצים לראות אותו וזה קצת לעוף על עצמך. עכשיו, זה לא בקטע של לעוף על עצמך, לעוף על עצמך, אלא פשוט להיות עם הביטחון הזה, ללכת עם הביטחון הזה, להבין שזה מה שאת עושה עכשיו, להתייחס לזה, להחליט, פשוט להחליט, כל דבר שאת עושה, תשאלי את עצמך, האם זה באמת תורם לקריירה שלי? האם זה באמת מקדם אותי למטרות שלי? או שאני סתם מבזבזת את הזמן שלי? תראי, כולנו משפיענים בצורה כזאת או אחרת. אנחנו משפיעים על הסביבה שלנו, על החברים הכי קרובים שלנו ועל המשפחה שלנו. אבל ההבדל היחידי בינך לבין כל אחת אחרת, זה שאת מסתכנת, את חושפת את עצמך לקהל הרבה יותר גדול, ברשת. ונכון שזה מפחיד, אל תיתי, זה מפחיד, זה קשה. את בעצם פותחת את עצמך לביקורת מאנשים שאת לא מכירה. אני מכירה את הפחד הזה מקרוב, כן? של מה יגידו, האם זה בכלל מעניין, מי בכלל ירצה לראות את זה. אבל את צריכה להחליט בינך לבין עצמך שאת שמה את הקולות האלה בצד ופשוט לא מקשיבה להם. אוקיי? אם יש לך תשוקה, אם את אוהבת ליצור, אם זה זורם לך בדם, תעשי את זה, תעשי את זה, זה בשבילך. את לא צריכה לפחד ממה יגידו, מה יחשבו, אם את אוהבת את זה. פאקינג, תחי את החלום שאת רוצה לחיות, את מבינה? תעשי, תעשי את מה שאת רוצה לעשות. תמיד תזכרי, מי שצוחק על הדברים האלה, זה מי שמקנה בך. מי שהיה רוצה לעשות בדיוק את מה שאת עושה. כי מי שעושה את מה שאת עושה ויש לו אומץ, בחיים לא היה צוחק עלייך. הוא יודע כמה זה קשה. תחשבי על מישהי, למשל, עם איזה מיליון עוקבים. את רואה שהיא מבזבזת את הזמן שלה עכשיו בלהגיד לך, אוי, איזה סרטון מעפה נעלית? לא. את יודעת למה? כי היא כבר הגשימה את עצמה. מי שיצחק עלייך ומי שיגיד לך, אוי, מה את מעלה את השטויות האלה? זה מי שמקנה בך והיה מת לעשות את מה שאת עושה. היה מת שיהיה לו את האומץ לעשות את מה שאת עושה, אוקיי? עכשיו, עוד דבר שאני רוצה. אני רוצה שתמיד תזכרי שזה לא משנה כמה עוקבים יש לך באינסטגרם. זה לא משנה. כמות העוקבים שלך לא תשפיע על ההצלחה שלך ועל היכולת שלך לייצר מהאינסטגרם כסף. אוקיי? אני מכירה באופן אישי הרבה כאלה שהם באמת עם 5,000 עוקבים ועדיין מצליחות לעשות כסף, ויש כאלה שהם גם עם מאות אלפי עוקבים שלא עושים כל כך הרבה כסף. זה מאוד מאוד תלוי איך את מתייחסת לדבר הזה וכמה את יודעת לשווק את עצמך נכון. אז אל תתעקי כל כך על המספר ופשוט תתחילי ליצור וליצור כמה שיותר. ככל שאת תצרי יותר תוכן ואת תשתפשפי בזה, התוכן שלך ישתפר, את תעלי ברמה, וככה גם לאט לאט תגדלי באופן טבעי ואורגני.
השלב הבא זה לבנות את הסטייל הייחודי שלך. ומה זה אומר סטייל ייחודי? את תראי הרבה מנטוריות של סושיאל מדיה שמדברות על זה שחייבים לבחור נישה. זה נכון במידה מסוימת. זה נכון שאם את תבחרי נישה, אז אולי יהיה לך יותר קל לגדול מאוד מהר בהתחלה. אבל זה לא נכון שחייבים לבחור נישה. ממש את לא חייבת לבחור נישה. מה שכן, אני כן מציעה לך לנסות לייצר לעצמך איזשהו סגנון ייחודי משלך, משהו, איזה חתימה אישית כזאת שיכולה לחזור לאורך כל הסרטונים שאת מעלה, משהו שיזהו אותך לפיו, בין אם זה הקול שלך, בין אם זה דברים שאת אומרת, אולי זה הסגנון עריכה שלך, כל מה שיכול לייחד אותך ובאמת להביא את האופי הייחודי שלך לידי ביטוי, שיראו מה מייחד אותך. את יכולה לדבר גם על אופנה, גם על טיפוח, גם על טיולים, על כל דבר שאת רוצה. פשוט אל תגבילי את עצמך לדבר אחד אם זה לא מרגיש לך נכון. אם את מרגישה שלייצר תוכן רק על נושא אחד זה משהו שמגביל אותך וגורם לך פחות לייצר, אז אל תגבילי את עצמך, תייצרי כמה שיותר על כל נושא שבא לך, כדי שבאמת תוכלי להשתפשף בזה ולאט לאט להבין מה הכיוון האמיתי שלך, מה באמת עושה לך טוב ליצור, למה את יותר מתחברת, מה מרגיש לך יותר אותנטי. הנישה שלך זו את עצמך, את הנישה, את ייחודית, אין אחת כמוך בכל מקום אחר. אז פשוט תראי את זה. מה שכן יכול לעזור לך ביצירת התוכן זה קצת להבין מי הקהל שלך, למי את פונה. את יכולה ממש לדמיין לעצמך איזושהי פרסונה בראש שלך, שאליה את מדברת כשאת יוצרת את התוכן שלך. תדמייני אולי אפילו איזה חברה, או אפילו את עצמך לפני כמה שנים. מה היית אומרת לעצמך לפני כמה שנים? וממש לייצר עבורה את התוכן, עבור הדמות הזאת שיצרת לעצמך בראש. למשל, אצלי, אני פונה לנשים, בדרך כלל מעל גיל 25, שאוהבות אורח חיים מאורגן ומאוזן, אז אני יכולה יום אחד לייצר תוכן על שגרת הבוקר שלי, ויום אחד לשתף טיול שעשיתי, ויום אחר אולי להראות שבישלתי איזה משהו חדש, או איך סידרתי את הבית, כל מיני דברים. אני לא מוגבלת לדבר אחד. עכשיו, בעידן של היום זה נורא קל וזה נורא כיפי ללכת אחרי טרנדים, ולקחת איזה סאונד מגניב שראית בטיק טוק, ולעשות לו איזה ורסיה שלך. זה קל וזה מגניב וזה כיף. אבל אנחנו צריכות להיזהר לא ליפול יותר מדי למקום הזה. כי מה שקורה שאת מייצרת רק תוכן טרנדי, את קצת מאבדת את הקול שלך. אני תמיד אוהבת לשלב בין תוכן טרנדי שהוא ויראלי, שהוא מגניב, שהוא קליל, שהוא מצחיק, לבין תוכן מקורי שאני עומדת מול המצלמה, או שרואים כל מיני קליפים מחיי היומיום שלי, ושאני באמת מסבירה ונכנסת קצת יותר לעומק על החיים שלי, על מי שאני, ומשתפת דברים. ויש הבדל בין השניים, וצריך לשים לב שאנחנו לא כל הזמן מייצרות רק את התוכן הטרנדי, קליל, מגניב. כי אז באמת קשה לנו להביא את האופי שלנו לתוך התוכן שלנו, קשה לנו למצוא את הקול הייחודי הזה שאני מדברת עליו. כאילו התוכן הטרנדי הוא בפוטנציאל מביא לי עוקבים חדשים, שזה אחלה, אבל התוכן המקורי שלי, באמת אני יכולה דרכו לחבר את הקהל אליי ולייצר איזשהו הזדהות, איזשהו יחסי אמון, והקהל ככה מרגיש שהוא מכיר אותי קצת יותר לעומק. אז זה טוב לשלב באמת בין שני סוגי התוכן האלה. עכשיו, בוא נדבר שנייה בעיקר לנשים יותר צעירות, שאני יודעת איך זה, אני הייתי בעצמי במקום הזה, שאני אוהבת לעשות פוזות סקסיות למצלמה, ואני עכשיו בחדר כושר, סלפי מראה, ואני כוסית וזה, מכירה את זה, הייתי שם כל כך הרבה. יש לנו מין צורך, אני לא יודעת, אולי זה החברה שמכתיבה לנו, כאילו צורך כזה להחפיץ את עצמנו, אבל זה לא כל כך טוב, ובואי אני אגיד לך למה. אני אסביר לך מה הולך לקרות, אוקיי? מה שהולך לקרות זה שהקהל שישאר איתך בפלטפורמה שלך זה קהל גברי. וגברים לא מוכרים להם. את אישה, את מוכרת לנשים. זה פשוט יקשה עליך להשיג את השיתופי פעולה שאת רוצה עם מותגים. אני לא איזה חסודה, כן? אני לא אומרת תצני את עצמך עכשיו וזה, אבל תשימי לב שאת באמת פונה לקהל שאת רוצה לפנות אליו, שאת לא יותר מדי משתמשת במיניות שלך, בתוכן שלך, אוקיי? זה חשוב. מצד שני, זה מאוד חשוב שיהיה לך ביטחון, אוקיי? והדרך הכי טובה לצבור ביטחון זה דרך תרגול, אוקיי? ברגע שאת תתרגלי להיות כל היום מול מצלמה, כמו שאני עושה עכשיו, אגב, אני מאוד נבוכה מזה, שלא תיתי, זה כאילו חדש לי מאוד, אבל ככל שאנחנו נעשה את זה יותר, נהיה מול המצלמה, נדבר,
נרגיש יותר טבעי, אז זה פשוט, זה יבוא לנו. אתם תראו שזה פשוט מיומנות, זה מיומנות ואנחנו נשתפר בזה מיום ליום. אני יודעת כמה זה קשה ומביך בהתחלה, אבל באמת אל תפחדי גם להראות את החולשות ואת הפחדים שלך. זה משהו שכן יכול בסופו של דבר לגרום לאנשים יותר להזדהות איתך. אנחנו לא אוהבים לראות אנשים שהם כל החיים שלהם מושלמים ושהם כל היום הולכים ב... לא, כאילו, תהיה אמיתית, אם משהו קשה לך וקצת מרגיש לך לא נכון, תדברי עליו. וזה בדיוק לוקח אותי לנושא הבא שלנו, שכל כך הטריד אותי במשך הרבה זמן. איך עושים כסף מהאינסטגרם? ואפשר לעשות כסף מהאינסטגרם. אפשר. אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים. ואני חושבת שהדרך הכי, בוא נגיד, נחשפת עבור משפיעניות, זה ליצור שיתופי פעולה בתשלום עם מותגים. ואני מכירה את זה גם שפונים אלייך הרבה מותגים, במיוחד שאת בהתחלה, ומציעים לך מלא דברים בחינם, ובואי תעשי השתלצר פה, ובואי תעשי ככה, ובואי תעשי ככה, ובואי תעשי ככה, ובואי נשלח לך עכשיו חבילה ותפרסמי. וזה מאוד קל וזה מגניב, זה גם כיף שהם שולחים לך דברים בחינם, אבל השאלה זה איך באמת את עושה מזה מקצוע, איך באמת את עכשיו דורשת מאנשים כסף על הזמן שלך שאת יוצרת תוכן, כי אין מה לעשות, זה לוקח לך זמן, זה לוקח לך אנרגיה, הזמן והאנרגיה שלך שווים כסף אמרנו, נכון? אז לא ליפול לחינמים האלה, בנות, לא ליפול לחינמים האלה, גם אם אתן חשבון קטן ואין לכן הרבה עוקבים, אתן שוות עבורם כסף, ואני אסביר. דווקא בגלל שאתם חשבון קטן, הרבה פעמים המעורבות שלכם מאוד גדולה, לייקים, יש הרבה לייקים, יש הרבה צפיות בסטורי, זה משהו שיכול מאוד מאוד לעזור למותגים. המותגים רוצים לפרסם את הדברים שלהם דרך הקהל שלכם. זה שווה כסף. אין סיבה שתעבדי בחינם. הזמן שאת משקיעה בלצלם ולערוך ולעשות דברים, זה שווה כסף, אוקיי? כל מה שאת צריכה לעשות זה לשווק את עצמך נכון, כדי לגרום למותגים להבין שכדאי להם לעבוד איתך, ושהשיתוף פעולה איתך יביא להם תוצאות. כדי לשווק את עצמך נכון למותג, את באמת אני ממליצה לך להיכנס לנתונים שלך באינסטגרם, להבין מי הקהל שלך, מה הדמוגרפיה שלך, ואיזה מין ערך את יכולה להביא למותג דרך העוקבים שלך, לכמה אנשים את מגיעה בשבוע, מה אחוזי מעורבות שלך, לכמה צפיות בממוצע יש לרילס שאת מעלה, או לטיק טוק, או כמה צפיות בממוצע יש לך בסטורי. כל הדברים האלה הם חשובים, ואת רוצה להכניס אותם למה שנקרא ערכת מדיה, שזה בעצם מסמך PDF שאת יכולה לעצב בקנווה, שיש בו את כל הנתונים על הקהל שלך, על העוקבים שלך, תמונות טובות שלך, כל הדברים שאת רוצה להכניס, את רוצה להכניס לערכת מדיה. גם את המחירון שלך, המחירון, כמה את רוצה לגבות לסרטון, כמה את רוצה לגבות לסטורי. כל הדברים האלה צריכים להיכנס בתוך ערכת מדיה שלך, ואת הערכת מדיה הזאת את שולחת למותגים שאת רוצה לעבוד איתם. וגם, ברגע שפונה אלייך מותג, את רושמת לו, היי, שמחה שפניתם אליי, אני עושה כרגע שיתופי פעולה רק בתשלום, האם זה משהו שרלוונטי עבורכם, ואם הם אומרים כן, אז את כמובן שולחת להם את ערכת מדיה שלך. עוד דרך לעשות כסף מהאינסטגרם זה דרך אפיליאציה, מה שנקרא שיטת מחר. זה אומר שאת בעצם משווקת מוצר דרך הפלטפורמות שלך עם קוד קופון מסוים או לינק ייחודי, ואת מקבלת עמלה מכל מחירה שאת עושה בקרב הקהל שלך. אני באופן אישית פחות אוהבת את השיטה הזאת, מהניסיון שלי זה נורא נורא קשה להרוויח מזה כסף. מה גם שאני לא מאמינה ש... משפיעניות הן נשות מחירות. אני לא חושבת שאנחנו נשות מחירות. אני חושבת שאנחנו נשות שיווק. אנחנו צריכות לשווק מוצר ולאו דווקא למכור אותו. יש הבדל קטן בין השניים, אוקיי? אז אני פחות ממליצה על שיטת אפיליאציה, אבל יש הרבה בנות שעושות את זה, ויש גם כאלה שכן אולי מצליחות להרוויח מזה, אז סבבה, אפשר לנסות. וכמובן שהדרך אולי הכי הכי טובה לעשות כסף באונליין וברשתות החברתיות, זה בעצם לייצר לעצמך מותג שלך. מה זה מותג שלך? זה לא דווקא חייב להיות במוצרים פיזיים שאת מוציאה, שזה אגב גם אחלה יכול להיות, אבל מותג שלך זה אומר לייצר קורסים אונליין, לייצר פגישות בזום אולי למכור אונליין, כל מיני דברים, כל מיני מוצרים ושירותים שאת יכולה לתת דרך האונליין, שמייצרים לך הכנסה פסיבית, ושאת לא צריכה להסתמך רק על מותגים אחרים בשביל להכניס את הכסף הזה. והדרך האחרונה שאני רוצה לדבר עליה, להכניס כסף מהאינסטגרם, זה בעצם לנהל עמודים של אנשים אחרים, לנהל עמודי אינסטגרם. זה הכנסה מאוד יציבה וקבועה, וזה באמת יכול לאפשר לך גם להשתפשף בתהליך יצירת התוכן, ולעבוד עם כל מיני סוגים של תכנים, למשל עם אוכל, עם ביגוד, עם דברים, וגם ככה את לא צריכה לשבור כל הזמן את הראש, מתי ייכנס כסף, אם ייכנס כסף, אז זה עוד דרך לעשות
כסף מאינסטגרם, אם זה מעניין אותך. וגם יש לזה המון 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 ביקוש, מלא פונים אליי כל חודש שרוצים שאני אעלה להם את העמוד, יש לזה ביקוש, אז תקחי את זה בחשבון. זה משהו שאנשים כל הזמן מחפשים. אוקיי, הגענו לנושא האחרון שלנו להיום, וזה איך לנהל את הזמן שלנו נכון, בתור משפיעניות, בתור יוצרות תוכן. לחלקנו יש באמת עבודה 9 to 5 כזה שאנחנו צריכות, אין מה לעשות, לעבוד בה, ולא לכולם יש את הזמן לנהל עכשיו עוד ערוצים ועוד עמודי אינסטגרם ועוד זה. ואיך אנחנו מגיעות למצב שאנחנו יכולות להיות עקביות ברשתות, ובאמת להעלות תכנים באופן קבוע, והתשובה היא לייצר סטוק של תוכן מראש. התוכן הכי טוב שאת מייצרת זה תוכן שאת בונה אותו עם אסטרטגיה וכוונה מראש. למשל, אם את כמוני בלוגרית של לייפסטייל, אז את צריכה לחשוב מראש איזה תוכן את רוצה לייצר כדי להעביר לקהל שלך בצורה הכי אותנטית, הכי מגניבה והכי כלילה את האורח חיים שלך. וזה יכול להיות גם הדברים הכי הכי משעממים, כמו לשטוף כלים, לסדר את הבית או כל דבר אחר. אבל מה שחשוב זה שאת תמצאי את הדרכים להציג את הדברים שהם גם משעממים בצורה מעניינת לקהל שלך. או אם למשל את בלוגרית אופנה, אז את צריכה לחשוב מראש איזה לוקים את רוצה לעשות, איך את יכולה לעזור לעוקבות שלך לשפר את הסגנון שלהם וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, עוד יתרון חשוב שיש לזה שאת יוצרת תוכן מראש, זה הנראות של הפיד. ככל שאת יוצרת מראש את התוכן, את יכולה באמת לסדר לעצמך בפיד את הנראות ככה שיהיה מאוד מאוד אסתטי, מאוד מזמין למשתמש. ברגע שיש לך, למשל, 10 פיסות תוכן מוכנות מראש, אז את יכולה ממש לקחת בקנווה איזשהו טמפלט, או בכל אפליקציה אחרת שאת אוהבת לתכנן, כמו פלנולי וכאלה, ובאמת לסדר לך את הפוסטים, ולראות שהכל מתאים מבחינת הצבעים, שיש לך איזשהו מראה אחיד לכל העמוד שלך. וזהו להיום, תודה שהייתן איתי וצפיתן בסרטון. אני אשמח לשמוע בתגובות מה חשבתם ואיזה מהנושאים הייתם רוצות שאני ארחיב לכם יותר בסרטונים הבאים שלי. שיהיה לכם המשך יום מקסים, או ערב מקסים, שיקות.